הופעות בקסריה. כן, הייתם שם. ראיתי אתכם. Each and every one of you. ידידי היקר, היה שם ברוך לוין. Yeah, give him a big hand, for sure. And I asked him, שאלתי, ברוך לפני חודש של ההופעות, יש לי ידידים יקרים שהם לא בריאים מהאחוז, צריכים תפילות. תכתוב שיר שיהיה תפילה גם לידידים שלי וגם לעם ישראל. הוא כתב לי שיר מקסים, שיר, לא רק שיר תפילה לקדוש ברוך הוא. אני רוצה להקדיש את השיר הזה הלילה לידידי היקר שפה, יונתן מושץ, wherever you are, bless you. בעזרת השם, we'll see you all healthy. בקרוב, אמן. It's for you. Come on. Oh, yeah.